Možda sam da siđemo dole tamo, daj da siđemo do gondola. Sigurnije, Đo. Ajde. Dole sigurnije. Gondola ću pogledati. Tamo vidiš šta radi, a ne radi. הנה סיוון, הנה אביב, סרט. למה? נו. הנה שיראל. יאללה לושקה, סרט! הנה עופר איקס. אבל עוד מעט תגיע, אביא לך את האייפוד שלי. לוש, סרט! הנה עופר איקס. סרט! אמא, סרט! סרט! סרט!